שלום, כאן דני בן יצחק מהאתר benigorן.tv. אנו ממשיכים בפתרון התרגילים שמשרד החינוך הכין לנו כמאגר משימות לקראת בגרות קיץ תשע"ד. המאגר הזה יופיע לכם כאן בהמשך מתחת ל-804 או בתוך, אני לא יודע איך נסדר את זה, משימות 804, אז זכרו שזה מופיע כאן. אם נהניתם מהסרטון אני אודה לכם מאוד אם אתם תשתפו את האתר הזה ואת הסרטון הזה לחברים שלכם. גם נודה לכם מאוד אם תגיבו, תספרו בכיתה, ספרו למורים. והגענו למשימה מספר 3, הסתברות. באחד הדוכנים בלונה פארק אפשר להשתתף במשחק שבו מסובבים גלגל המחולק ל-20 גזרות שוות. כשהגלגל נעצר, מחוג מצביע על אחת הגזרות. בגלגל יש 10 גזרות ירוקות, 2 גזרות לבנות ו8 גזרות אדומות. אוקיי. אם המחוג מצביע על גזרה ירוקה, לא זוכרים בנקודות. אם המחוג מצביע על גזרה לבנה, זוכים ב-15 נקודות. ואם המחוג מצביע על גזרה אדומה, זוכים ב-30 נקודות. אז קודם כל בואו נראה אם אפשר לדמיין את הסיפור הזה. יש לנו מעגל של רולטה, גלגל, ואנחנו רואים שיש לנו 20 גזרות, מתוכם 10 ירוקות. אז 10 אני יודע שזה בעצם חצי. זה בעצם כל זה יהיה ירוק. 10 מתוך 20, ירוק יהיה חצי. אני רואה שיש לי כאן 8 אדומות ו2 לבנות. אז אני אסמן את זה בערך חמישית. 2 מתוך עשירית, סליחה, אני צריך. עשירית תהיה בערך זה. אז כאן יש לי לבן 2 מתוך 20 שזה עשירית, וכל השאר יהיה אדום, וזה בעצם יוצא לי 8 חלקי 20 שזה 4 עשיריות. אוקיי, אז יש לנו קודם כל ריכוז, זה המחשה, סובבים את זה ואז אנחנו יודעים. פה לא זוכים בנקודות. בלבן אנחנו זוכים ב-15 נקודות. ובאדום אנחנו זוכים ב-30 נקודות. אז טיפלנו בכל מה שסיפרו לנו כאן, ואנחנו יכולים להמשיך הלאה. מאוד חשוב שתבינו את הנתונים כמו שצריך, ואז המשיכו. א', 1. אורי מסובב את הגלגל פעמיים והדגישו לנו את פעמיים. מה ההסתברות שאורי יזכה בדיוק ב-30 נקודות? אז לזכות ב-30 נקודות יש לי כמה אופציות. קומבינציות האפשריות זה או שאני מקבל 0 ואחר כך 30, או שיהיה לי 30 ואחר כך 0, והאופציה האחרונה זה 15. אלה הקומבינציות, ועכשיו אני מחשב לקבל 0 ואחר כך 30, 0 זה חצי בעצם, נכתוב כאן בעשרוני 0.5, 0.4, פה 0.1, 0.5, ואז לזכות ב-30 נקודות זה 0.4, ועוד הפוך, אז יהיה 0.4 כפול 0.5, ועוד פעמיים 15 זה יהיה 0.1 בריבוע. אז כאן יש לי 0.2 ועוד 0.2 ועוד 0.01, וזה יוצא לי 0.41. אז זה סעיף ראשון.
הלאה, סעיף הבא, סעיף 2. ידוע שאורי זכה בדיוק ב-30 נקודות. מה ההסתברות שהמחוג הצביע פעמיים על אותו צבע? אז קודם כל מה שאני אוהב לעשות כאן זה נגדיר מאורעות. מה שידוע זה יהיה B. את זה אני מסמן ב-B. אורי זכה בדיוק ב-30 נקודות. והמאורע שאני מחפש, המחוג הצביע פעמיים על אותו צבע, זה יהיה המאורע A. המחוג הצביע פעמיים על אותו הצבע. אז מה אני מחפש? אני מחפש מה ההסתברות ש-A קרה אם ידוע ש-B קרה. אומר, כאן אנחנו עושים את הנוסחה של הסתברות מותנית, P של A חיתוך עם B, חלקי P של B, ואני יוצא וחושב. איך יכול להיות שהוא זוכה בדיוק ב-30 נקודות, וגם המחוג הצביע פעמיים על אותו צבע? אני רואה כאן, עשינו בסעיף 1 עבודת הכנה, אותו צבע זה כשאני זכיתי ב-15-15. זה אומר צבע לבן. זה קורה כש-0.1 כפול 0.1. חלקי P של B, P של B זה לזכות בדיוק ב-30 נקודות, חישבנו את זה קודם, אז זה יהיה 0.41. וכאן אני מקבל בעצם 0.01 חלקי 0.41, שזה 1 חלקי 41. הלאה, סעיף ב'. אילן מסובב את הגלגל 3 פעמים, מה ההסתברות שאילן יזכה ב-90 נקודות? אז אם אני מסובב רק 3 פעמים ואני רוצה להגיע ל-90, אני חייב כל הזמן להוציא 30 נקודות. אני אכתוב, אילן חייב לקבל 3 פעמים 30 נקודות, כדי לקבל בסך הכל 90 נקודות. אז ההסתברות לקבל 90 נקודות פעם ראשונה אני צריך לקבל 0.4, אחר כך עוד פעם 0.4, עוד פעם 0.4, אני אכתוב 0.4 בשלישית. יש לי כאן 4 עשיריות בשלישית, זה 64 אלפיות, אז אני כותב 0.064. באמת, לפי דעתי, כמו שאמרתי בתרגיל הקודם, מאגר משימות מאוד נחמד, הבגרות הזאת לפי דעתי, אם היא תהיה ברמה הזו, היא תהיה חביבה מאוד, אז מאוד חשוב שתעברו כאן ותהיו מוכנים על כל המאגר משימות הזה, זו הרמה שכנראה הולכת להיות. קחו בחשבון שזה עדיין בערבון מוגבל, כי הוציאו 3 נוסחים, נוסח אחד זה מה שבפניכם, ועוד 2 נוסחים יהיו מועד א' ומועד ב'. להתכונן כמו שצריך, לעבור גם על מאגר המתכונות שלנו, וגם על הבגרויות הקודמות, ולפי דעתי כולכם תהיו מוכנים. אם נהניתם מהסרטון אני אודה לכם מאוד אם אתם תשתפו את דבר קיום האתר benigorן.tv, גם לחברים שלכם, גם למורים שלכם, נודה לכם גם אם תשתפו כאן בעזרת כפתור השאר בפייסבוק, וגם תלחצו על לייק אם אתם רוצים, תגיבו לסרטונים מתחת לכל סרטון, תמיד כשיש שאלות אל תתביישו להגיב. שיהיה לכם בהצלחה בהמשך.